נזכרתי לפני כמה שבועות בדותן. דותן היה ילד שהיה איתי בכיתה. עכשיו, ההורים שלו היו חברים של ההורים שלי, ואימא שלי כל הזמן הייתה עושה השוואות בינינו. כל הזמן הייתה אומרת לי, לדותן כבר יש חברה. דותן כבר מרוויח כסף. דותן לומד בחוג משחק. עד שדותן יצא מהארון. ואז היא אמרה לי, עזוב את דותן, כל אחד זה עולם אחר. עזוב, למה להשוות? אין, תהיה אחר. עכשיו, בא אליי מישהו אחרי ההופעה, לפני כמה שבועות, הוא אמר לי, אתה לא זוכר אותי מנתניה? עכשיו, כשמישהו אומר לך דבר כזה, אני באמת ניסיתי להיזכר, וזה חלק מהאנשים אני זוכר, חלק פחות, ניסיתי כזה לפשפש בזיכרון, ואז הוא אמר לי, אתה לא זוכר אותי מנתניה? גרנו לידכם בנתניה, היית בא אלינו הביתה. הסתכלתי טוב, ואז אמרתי לו, וואה, נכון, אתה אבא של מיקי. ואז הוא אמר לי, אני מיקי. פה הבנתי שעדיף לסתום את הפה גם אם אתה זוכר.